בואנה, אני אגיד לכם את האמת, אני עוד לא התלהבתי מתגיגים מה שאני מתלהב מהפלורות האלה. אני אומר לך, זה משהו מדהים, זה תראה את הטקסטורה, זה. וכל הלהקה, כולם כולל כולם, פלורות, אני... שמע, זה מטורף. זה מטורף, תראה את הטקסטורות, איזה עדינות, איזה עדינות. מה זה הדבר הזה? מה זה? תראה מה זה? איזה, מה זה הדבר הזה? תראה איזה יופי. תשמע, אני מתלהב מהם רצח. שתבין. מי זה האבא? זה האבא, פלורה. אורגינל. ומי זאת האמא? ספוטדית. אין לה פסי סטרס אורך. כולם יצאו על האבא. זאת אומרת שכולם יצאו פלורים כמו האבא. תראה, זאת האמא, כן? ספוטדית. זאת אחות של הבלוסקורפיונים שלי. תראה מה זה, זאת האמא, כן? וזה האבא. תראה איזה צבע בהיר יש לו, איי, אני מת. תראה מה זה, איך הוא העביר את זה לדגיגים שלו, איי! זה מטורף! תשמע, אני עוד לא התלהבתי מטקסטורה של דגיגים ברמה הזאת. לא. זה משגע אותי. תראה מה זה, תראה איזה טקסטורה בהירה כמו של האבא, תראה, תסתכל את הצבעים, תראה את הצבעים. יא אללה, אני משתגע. יא. תשמע, תראה איזה פסי סטרס ישרים, איי. אומרים בן פורת יוסף עלי עין. תראה מה זה. אני משתגע מהם, תראה, איי. טוב, בוא נראה מה יצא פה. יאללה.